עצמם, הם לא בטוחים שהם מושחתים. המקור, שישי בערוץ 10. מעל 2.5 מיליון בני אדם מבקרים מדי שנה בחדרי המיון ברחבי הארץ. על הטיפול במיון נדבר עם דוקטור ניר פסקה, מומחית ברפואה דחופה במלרד בבית החולים מאיר. שלום לך. שלום. מהי בעצם ההתמחות של רפואה דחופה? ההתמחות של רפואה דחופה זה מקצוע שחדש, שהתחיל לפני כ-6 שנים, מסלול ישיר שמכין רופאים לעבוד במקצוע שנקרא רפואה דחופה, שהוא שונה ממה שהיה קיים קודם. כיום ההתמחות יש שני מסלולים, יש מסלול על, שהוא המסלול הישן, שבו רופאים שכבר היו מומחים בתחומים שונים כמו רפואה פנימית או רפואה כירורגית, ביצעו התמחות על ברפואה דחופה, שממקדת אותם ומלמדת אותם לעבוד בחדרי המיון. לפני כ-6 שנים התחיל מסלול ישיר, שמכשיר רופאים מיד אחרי הסטאז' לעשות, להיות מוכשרים רק ברפואה דחופה, ללא עוד התמחות נוספת. כן, אבל בדרך כלל רפואה דחופה מחולקת לאגף פנימי ולאגף כירורגי. אז אפשר להתמחות, כירורגי אורתופדי, כן. אז האם, וטראומה. כן, טראומה זה חלק מהכירורגי אורתופדי. אז האם היום במסלול הישיר אדם יכול ללכת למסלול ישיר של חדר מיון פנימי או למסלול הישיר של חדר מיון כירורגי אורתופדי? לא, זו בדיוק המטרה של המסלול החדש. המסלול החדש מכשיר אותנו לענות לכל סוגי הפצועים והחולים שמגיעים לחדר המיון. אם זה אומר פצועי תאונת דרכים, פצועי ירי או דקירות, פצועים, חולים עם כאבי בטן, חולים עם חום, חולים עם תעוקת חזה, לתת מענה ראשוני והבחנתי לכל החולים שנכנסים אל חדר המיון. עכשיו, יש חדר מיון לנשים, שזה כבר יותר בחלק גניקולוגי. יש חדר מיון ילדים ויש חדר מיון מבוגרים. נכון. אז באמת, גם למסלול של ילדים וגם למסלול של מבוגרים? אנחנו, הבוגרים של המסלול בארץ, של המסלול הישיר וגם של המסלול העל, כן לומדים ו... מתעמקים גם בתחומים של רפואה דחופה שקשורה לרפואת נשים וגם ברפואת ילדים. אבל עדיין בארץ המיונים עדיין מחולקים ככה שחולה שמגיעה עם בעיות ספציפיות להיריון, בדרך כלל תתחיל את הבירור במיון הנשים. ורופא ילדים... חדר מיון ילדים. וחדר מיון ילדים יתחילו שם בדרך כלל הילדים, אבל שוב, מקרי טראומה או תאונות דרכים רבות נפגעים, יכולות גם להגיע אלינו, ואנחנו כן יודעים לתת מענה גם למחלות דחופות בילדים ובנשים. מה הסיבות הנפוצות ביותר לפנייה לחדר מיון? אין סוף, אני יודע. בואי נפריד בין, בכל זאת, בין פנימי וכירורגיה אורתופדית. זה מאוד משתנה. אני לא עוסקת כל כך בסקרים ומספרים, אני בעיקר מטפלת בכל מי שמגיע. אבל מגיעים מכל סוגי הבעיות שאפשר לחשוב, מכאבים בחזה, מכאבי בטן, עצירות, חום, כאבי ראש למיון הפנימי. אז מרגע שהחולה מגיע לחדר מיון ונרשם במשרד, אלא אם כן זה פציעה שמכניסים אותו ישר לחדר והפקידה ניגשת אליו, איך מתחיל תהליך הבירור, התהליך הריפוי? אחרי שפותחים את תיק המיון במשרד הקבלה, החולה מועבר לאזור שנקרא טריאז'. בטריאז' יושבות אחיות מאוד מיומנות, שבתוך אנמנזה קצרה ולקיחת סימנים יודעות לחזות מה הדחיפות של החולה הזה מבחינת לפגוש את הרופא. הן מסווגות אחרי שהן לוקחות את המדדים, במידה ולחולה הגיע עקב כאבים בחזה, הן גם עושות TKG, או איזה שהן תלונות שמחשידות להפרעות ב-TKG, הן גם מבצעות TKG, ומכניסות אותו אלינו לבדיקת הרופא. טריאז' זה המיון הראשוני שרואים את החולה ברגע שהוא נכנס. כן, והוא נעשה על ידי אחיות. הן מסווגות את רמת הדחיפות, תוך כמה זמן יצטרך לפגוש אותו הרופא. ואז שמגיעים אלינו החולים, אנחנו מסתכלים על רמת הדחיפות שסימנה האחות, וניגשים על פי רמת הדחיפות. כמובן שרמת דחיפות עלולה להשתנות. כן, גם במהלך ההמתנה, וגם חולה שהגיע עם סיבה שכרגע לא נראית מסכנת חיים ולא דחופה, יכול להידרדר במהלך השהות איתנו. לכן אנחנו מאומנים ורגילים להיות ערנים כל הזמן למצב שיש בשטח ולחולים מולנו, ולפי כך לשנות את רמת הדחיפות. גם חולה הגיע עם רמת דחיפות מסוימת, פתאום נכנס חולה עם רמת דחיפות הרבה יותר גדולה, אז כמובן עוצרים את הכל וניגשים אליו. זה ברור. כן.
עכשיו, כאב גם נחשב לקטע? כלומר, האם מי שצועק יותר הוא זה שיכול להגיע יותר מהר לרופא? רוב האנשים חושבים שכן. למרות שמענה לכאב מבחינתנו, נכון, כאב הוא גורם שמטריד מאוד את המטופל, ויש דרכים יחסית לא מסובכות לטפל בו. חלק מהטיפול בכאב נעשה כבר בטריאז'. האחות מעריכה את רמת הכאב של החולה, ועל פי כך נותנת לו תרופה. במידה וזו תרופה שאינה מסוגלת לתת ודרושה להוראה של רופא, היא ניגשת אלינו, ואנחנו לפעמים ניגשים, מתחילים קודם כל בטיפול לכאב, ואחר כך ניגשים להמשך הבירור והבדיקה של החולה. איזה סוגי טיפולים או פרוצדורות ניתן לעשות בחדר מיון? פרוצדורות די רבות ניתן לעשות בחדר מיון, אבל זה שוב, זה תלוי בעיה, תלוי תלונה. מה שחשוב להבהיר זה שהבירור שנעשה בחדר המיון הוא לא בירור כמו שנעשה אצל רופא המשפחה או בירור באשפוז. הבירור שנעשה על ידי רופאים לרפואה דחופה הוא בירור מאוד ממוקד שמטרתו לזהות ברגע זה את הסיטואציות שמסכנות את החולה. ולאו דווקא, מטרת הבירור היא לאו דווקא להגיע להבחנה ולהגיד לו, אדוני, לך כואב בחזה כי יש לך דלקת של הסחוס בין שמחבר בין הצלעות, אלא להגיע למטרה שאנחנו יודעים אם החולה הזה נמצא כרגע בסכנה אקוטית לחייו או לא, והאם התלונה שבגינה הוא פנה אלינו דורשת המשך בירור בתוך בית החולים, או שאפשר להמשיך אותו יחד עם רופא המשפחה בדרך הקופת החולים. כלומר, יכול מאוד להיות שיגיע לחולה לחדר מיון, יעשו לו EKG, יגידו לו שום דבר, נותנים לו כדור, נותנים לו טיפול ראשוני, משחררים אותו הביתה להמשך טיפול בקהילה. כן, יש הרבה חולים שזה מה שקורה איתם, ולפעמים אני רואה את התסכול על פניו של החולה שמגיע ואומר, תקשיבי דוקטור, אני הגעתי עם כאבים בחזה, אני יוצא מפה עם כאבים בחזה, לא הבנתי למה זה קרה, לא עשיתי את עבודתך. אולי תקראו למישהו אחר שיבדוק אותי, אולי תקראו לקרדיולוג שיבדוק אותי. ופה בדיוק נכנס התחום שלנו, זה התחום של הרפואה הדחופה, עלינו לבזהות ולבדוק האם הבעיה שלו כרגע באמת מסכנת אותו, וברגע שהוא פונה ותוך אנמנזה קצרה של 2-3 דקות של שיחה עם החולה, אנחנו יודעים לעשות אנמנזה מכוונת ולשאול את השאלות הנחוצות כדי לדעת האם הוא כרגע נמצא בסכנה, האם הסימפטומים שהוא מתאר יכולים להוביל למצב שדורש טיפול מיידי או לא. בנוסף אנחנו יכולים לעזר באמצעי הדמיה, בבדיקות דם, וגם פה ידנו מוגבלת. צריך להבין שבחדר המיון הבירור הוא שוב רק לשלילת מצבים מסכנים חיים. צריך לראות, מסוכן לחיים מאשפזים, לא מסוכן לחיים מסוכן לחיים, קודם כל מטפלים. דבר ראשון, אנחנו נותנים מענה לסכנה עצמה, מנסים לייצב את החולה עד כמה שאפשר, ובמקרים מסוימים לקרוא לעזרה. כלומר, במידה והחולה פנה ויש לו דלקת חריפה באחד מאיברי הבטן, או פרפורציה של איבר פנימי. ניקוף של אחד האיברים הפנימיים. כן, אז אנחנו כרופאים לרפואה דחופה מאומנים ויכולים לזהות את הבעיה הזאת, להבחן אותה, ואז כמובן לקרוא לכירורג שימשיך את הטיפול. כן. אנחנו לא מנתחים. להיות רופא בחדר מיון זה לא דבר קל, לא פשוט. הרבה לחצים, הרבה צעקות, הרבה טענות של חולים. איך מתמודדים עם זה? ולמה זה? מה אתם מסבירים לחולים? דבר ראשון, גם להיות חולה בחדר המיון זה לא דבר קל. אז אני תמיד שומרת את זה בראש כשאני ניגשת למטופל. אני זוכרת שהוא נמצא עכשיו בסיטואציה אחת מהקשות בחייו, שהובילה אותו להגיע אלינו. וגם לבני המשפחה זה בכלל לא פשוט לראות את יקירם סובל. אז אני משתדלת לא לשפוט אותם על הכעס והתלונות שמגיעות. מצד שני, גם צריכים להבין שאנחנו נמצאים שם בשבילם. ולמדנו ואנחנו עובדים בשביל לעזור להם ולהקל על הסבל שלהם. והעדיפות שאנחנו, ולפעמים אחד מהגורמים המתסכלים זה הזמן שלוקח עד שיגיע לפגוש אותם הרופא. אבל החשיבות, כמו שדיברנו קודם, של התלונה, הזמן עד שהגש לי לבדוק את החולה תלוי בתלונה שבגינה הוא פנה ובמצב הדחיפות שלה. אז זה לא שאלך לשתות קפה במקום לראות חולים, אבל אם פתאום ייכנס לחדר המיון פצוע תאונת דרכים או פצוע ירי, קודם כל אנחנו ניגש אליו ולא אל החולה שפנה בגלל כאבי ראש במשך שנה. מטפלים קודם במה שדחוף, לכן אנשים מחכים לפעמים הרבה זמן, ואנשים אחרים נכנסים לחדר מיון ומיד מריצים אותם לטיפול. תודה רבה לדוקטור ניר פסקה. תודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בעניין 10 ועד אז.
רק בריאות שתהיה לנו, ושלא נצטרך את חדר מיון. להתראות.